אנחנו כרגע עומדים בצד צפון ומסתכלים פנינו דרומה, וניתן לראות פה באמת את הרחבה הגדולה. תמיד שזאת בעצם רחבת העבודה. במקדש יש שני חלקים. יש את החלק של השראת השכינה, שזה החלק שהקדוש ברוך הוא מוריד מלמעלה למטה, והביטוי שלו זה כמובן אהרון, אהרון העדות שנמצא בקודש הקודשים. תדמיינו את המקדש, ובקצה אנחנו נראה את זה מצד מערב. ועבודה, שזה עבודת הקורבנות, שזה התפקיד שלנו, היכולת של יהודי לבוא, להקריב את הקורבנות שלו. לא רחוק, בהערכה מאוד גסה מהכיפה האפורה, עומד המזבח הגדול, מזבח החיצון. כאן זה האזור של הטבעות והקורבנות, ובעצם בהמשך, ואם כאילו מאחורי, לא רחוק מהכיפה, ואם תחשבו על למה אני בעצם מציינת את זה עכשיו, כי אנחנו מציינים את קורבן פסח. אנחנו הרי עושים פה סיורים ברוח הפרשה וברוח התקופה. הפרשה שלנו, פרשת בו, נכון? יש לנו את עניין סדר פסח, פסח מצרים, הקרבת קורבן פסח, שהתחילה באופן חד פעמי במצרים, והמקום האידיאלי הנכון שלה זה כאן, במקום המקדש, ברחבה הגדולה הזאת וברחבת כל ההר. ובעזרת השם אנחנו יודעים היום שאנחנו יכולים לחזור ולהקריב את קורבן פסח לפי כל כך הרבה שיטות, גם אם הבית עדיין לא נבנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים פשוט לקחת את המקום הזה, להעמיד בו מזבח, לעלות אפילו בתומה, לחזור ולהקריב את קורבן פסח כמו שאבותינו התחילו, ולהמשיך בזה את הברית הגדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה הצעה.